אהלן. וואלה, מרגיש לי כל כך הרבה זמן. חושבים את השירים טוב מספיק, ומאלה עוד מעט יש מתחילים את המשחק. וואלה, הרבה זמן רציתי לעשות שידור כזה. פשוט האמת, לא לי כל כך לשדר. אבל עכשיו אמרתי יאללה, נעשה, מה אכפת לנו? אז זה לא יודע אם יהיו אנשים, אבל אתם יודעים, נזרום. ישראל מול רומניה, בסיאס. אליפות אירופה? זה לא אליפות העולם, זה אליפות אירופה. בוא נראה מי משחק רגע בישראל, מעניין אותי. אני יודע שגיא משחק, גיא אנרקז, אבל אני לא יודע מי עוד. זה שושן אנרקז, בסטל, לו פיניקס ומורי. וואו. סגל מגניב, אני אוהבת את הסגל.
מול רומניה, שזאת בעצם קבוצה בשם וואן-טאפ. כנראה היה להם איזה קווליפייר והם עלו או משהו. אבל מי שמשחק שם זה ג'יו-הייפ, סמק, סוויפטר, מודו ואדים. זה מי שמשחק ברומניה בקבוצה וואן-טאפ. הם מדורגים וואן-טאפ 102 בעולם. רק רגע, נראה כבר רואה שירים. רגע. נעשה לנו איזה צ'יל קטן. הוא 102 בעולם. לדעתי שמעתי את הקבוצה הזאת פעם, כאילו שמעתי על הקבוצה הזאת, אבל... יותר טוב, ישראל יותר טובים לדעתי, אנחנו נעשה משחק, זה יהיה משחק של best of 1. היה פה, תסתכלו, היה פה כזה של starting soon, סבבה? וזה היה כבר על 20 שניות, וזה חזר ל2 דקות, מה נשמע אתה אומר? אנחנו נזרק את ורטיגו, זאת מפה מעניינת. מי זה? מי הם? למה הם משדרים את זה? זה רק שהם משדרים את זה. אני ביקשתי להם את גו טיווי לא הביאו לי, אבל לא נורא. זה לא כזה נורא. רק רגע, נעשה ככה וככה. זהו, עכשיו אפשר לראות. אז אם אתם רוצים אפשר אחרי זה לזרום, נראה גם איך ישראל תעשה כאן. כאילו, לפי מה שהבנתי, זה... רגע, נחליש טיפה את המוזיקה. אז לפי מה שהבנתי, זה בתים, ישראל עם רומניה, זה כאילו לן, זה טורניר שהוא לן, ישראל עם רומניה, שזה וואן-טאפ, אלה אין לי מושג מי אלה, מונטנגרו, ונורווגיה. עכשיו, איך זה עובד בעצם? זה עובד שיש בתים, יש אופנינג מאץ' שהוא best of 1, ואז יש ווינרס מאץ' ואלימיניישן מאץ' ואז דיסיידר מאץ' שכל השאר הם best of 3 כמו שכתוב כאן. הנה אופנינג מאץ' are BO1, ווינרס מאץ' הם גם BO1. אוקיי, מעניין. זאת אומרת שישראל יכולה לסיים כאן בשתי מפות את היום הזה. אם ישראל מנצחת כאן היא עוברת לווינרס מאץ' שזה יהיה best of 1, ואז אם ישראל מפסידה כאן אז היא תשחק מול המפסידה במשחק השני. זה קצת מסובך, רק מול המפסידה במשחק השני, באלימיניישן מאץ', שהוא יהיה best of 3. אם ישראל מפסידה באלימיניישן מאץ', אז היא יפה, אבל אם היא מנצחת, היא עולה לדיסיידר מאץ', שהוא best of 3. גם. אז פול של 25,000. אנחנו נחזיק אצבעות לישראל, ואיך זה עוד פעם חזר? איזה טרולרים יש פה בצ'אט. אז איך אתם מרגישים? מרגיש שהרבה זמן לא היינו פה. די מאוד זמן לא היינו פה. מי משחק בשביל ישראל? השחקנים של ישראל זה שירן שושן, גיא אנרקז, טל, בלו פיניקס ומורי. זה מי שמשחק בישראל. שחקו מול וואן-טאפ שהם רומניה כמו שאמרתי, אבל זה עוד חזר ל2 דקות. תודה ליאור. שושן שיחק לאחרונה משחק, היה להם איזשהו טורניר ברומניה לדעתי, שהוא כל המשחקים הוא בסט אופ 5, וזה היה כל כך מוזר. הנה אתם רואים זה, כל המשחקים, רגע, זה בהונגריה, סליחה. כל המשחקים בסט אופ 5. למה לעשות דבר כזה? איזה מוזר זה, אבל שיחק כאן עם, הנה עם אוניקס, ולפי מה שאני רואה הם זכו, אוניקס. בוא נראה איך שירן היה, מעניין. הוא היה סבבה לגמרי בגמר. הוא ניצחו 3-1, כאילו, למה לעשות את כל המשחקים בסט אוף 5? לא מצליח להבין את זה. נגיד, כמה זמן משחק כזה לוקח, נגיד, יש הרבה מאוד אנשים לא מסוגלים לראות בסט אוף 5. קשה להם לראות בסט אוף 5. אבל בסדר, נו, שלהם. אפשר אחרי זה להמשיך לקצת משחקים. פה קצת משחקים, רגע. אפשר להעיף את אחרי זה. אפשר אחרי זה להמשיך לסיאס או
פאבג'י אפילו אם רוצים. נראה מה נעשה. עוד 40 שניות אמורים להתחיל. מה יש עוד לדבר תכלס? חוץ מזה אין יותר מדי מה להגיד. וואנטאפ ניצחו בשלושה משחקים האחרונים. השאלה היא מי אלה? וואלה, הרבה זמן לא הייתי בשידור סייס, כאילו הרבה זמן לא עשה לי לצפות במשחק סייס מלא. סולו מאמן אותם, הוא היה פעם המאמן של פיינסט. או שלא? הוא לא היה של פיינסט? אז למה הוא מוכר לי? הוא לא היה של פיינסט, אז סתם עבדתי עליכם. עשיתי לכם סקאם. טוב, הנה התחילו בינתיים. אז עד שהתחילו את המשחק בואו נעשה קצת תיאורים בטוויטר, כי טוויטר זה מקום יפה. זה ספרי XD הוא המאמן שלהם? לא ידעתי את זה. אוקיי, מגניב. מה אנשים מעלים? תראו, זה יופי. אמבלן איפה אמבלן? ברומניה? הוא מטורף? כן, הבנתי שהוא מאמן של איזה קבוצה בארצות הברית, לא משהו כזה. בואנה, פיינסט השתפרו בסיאס, כאילו זה מה שראיתי עם איזה מקום אני לא יודע לכתוב. ביי. ATK, די נו, אני מרגיש נכה רגע. יכול להיות שזה כאן? פאק זה עם... די נו, די, אני... יצאתי נכה רגע. יצאתי נכה מוחית. הנה, הם מקום 19 בעולם, זה יפה. לא, זה הפיק שלהם, סליחה, הם מקום 24. נשמע שאני יודע אנגלית, חבר'ה. זה ממש הפקה, לפי מה שהבנתי, מי שמנצח כאן, כאילו מי שמנצח את הטורניר, מקבל, עולה לאליפות העולם, לא, משהו כזה. כן, הוא ב-ATK, נכון. הם עפו מהאליסה? מעניין. צריכו את אנטרפרייס. זה הטורניר שאני ראיתי שלהם, האמת. זה הטורניר מאוד מעניין, אני חייב להודות. הם עלו לפלייאוף, ואז הם הפסידו בפלייאוף להירואיק. אבל תראו, עשו 2-0 ל-EGPA. מכובד, תכלס. הנה, זה הבתים, אז כמו שאמרתי לכם, יש את האופנינג מאץ' שהם בסט אוף 1, ואז יש שזה בסט אוף 1, והקבוצות שמפסידות כאן הולכות לכאן, לבסט אוף 3, והקבוצה שמפסידה כאן הולכת לכאן מול הקבוצה שמנצחת כאן. ואז שיש שתי עולות מהבית בעצם. ממש את הייצוא ממש יפה, ממש אהבתי את הדגלי. חעבוד אותו. כמה צופים יש? על הפרצוף. זה סבבה. מאמין שבשלבים המאוחרים יהיה קצת יותר צופים. האמת שלא הם משחקים של בסט אוף 1, למרות שזה לא ממש... זה לא ממש אומר את הרמות, איך אני אסביר את זה? זה יותר עניין של יום. רגע, לא רציתי להיכנס לכאן. יותר עניין של יום, אתם מבינים? כאילו... אין איך להסביר את זה. בסט אוף 1 זה פחות משקף מהקבוצה יותר טובה, כאילו לאו דווקא, זה יכול להיות טוב לקבוצות קטנות, אני חושב. כי הם יכולים לנצח קבוצות גדולות. בבסט אוף 1. וסדרת זה קצת יותר משקף מהקבוצה הטובה יותר ובאמת צריכה לעלות. צריך לעשות בסט אוף 3 ככה, זה נהדר.
בסט אוף 5 נראה לי קצת מיותר. ארוך מדי. הם לא מתחילים. Israeli team with the banger 4 offers in single team. You love to see it. Good luck, brothers. Hope abuser sees a win. Who of those you reckon is the best opper? מורי נחשב האופר? מעניין. אופר in his heart. זה יכול להיות קבוצה מטורפת. אם באמת זאת הייתה נבחרת ישראל, קבוצה פסיכית. אנרקס פליימזי, נרד ספינקס, שושן או מזדל. זהו, מה עם קסרצ'ן? למה הוא לא... למה היום לא מחשבים אותו כאן? היא גם לא מגיע. זאת אומרת, מה? צריך לכתוב כאן. אתם חושבים שזה הסגל הכי טוב שישראלים בסיאס יכולים לבנות היום? כאילו קסרצ'ן, פליימזי, ספינקס, אנרקס ונרדס? מעניין. הנה, אז כמו שאמרנו, זה הקבוצה שתתחרה. בואו נשים את זה על מסך מלא. חכה כבר. שהם עוד לא מתחילים את שעשו את הסגלים ואז מתחילים, אבל לא. בוא נראה בליקווידפדיה רגע. נכנסתי לזה כבר היום לבדוק מה זה בעצם, כאילו מה הקבוצות כאן. איי-נשן זה של סרביה. וואנטאפ, כמו שאמרנו, נצורות איך הם מדורגים כאן. קבוצה חדשה יחסית. כמעט בכל הטורנירים הם סיימו או שני או ראשון. בוא נגיד בטופ 3. לוגו יפה דווקא. זה הלוגו הקודם שלהם. מה אתם מעדיפים? איזה לוגו? את זה? את זה? רגע, אתם לא רואים? רגע. את זה? אוקיי? או את זה. איזה לוגו יפה יותר? לדעתי הראשון. איזה מדינה? זה מונטנגרו, זה מי שמשחקים מול... זה מי שבבית של ישראל. סלובקיה, לוקסמבורג. מי משחק בגרמניה? יש להם סיאס טוב לגרמניה? ספרד, גם יש איזה שחקן סיאס טוב מספרד? TTR ויאנג נינג'אז. אני מכיר גם אותו. שידרתי משחקים שלהם מול פיינסט ודאות. בוא נראה מה הקבוצות הקודמות שלהם. איפה אני יכול לבדוק קבוצות קודמות? פרויקט איקס. אני זוכר את זה. פעם קבוצה ששיחקה מול פיינסט ושידרתי משחקים שלהם. הנה גם הוא היה בפרויקט איקס, אתם רואים? גרמניה. הוא בהרבה דברים, בואו, 2008, 2006. בואו נראה איזה קבוצות היו ב-2006. שליאפצ'י.
תראו את מורי. שוודיה זכו בטורניר הזה, בוא נראה משחק בשוודיה. פוריס, זן, אינקס, רד וספון. זוניק. תראו, יש פה את טאז. 2006. 2006 זה של אסוס. אז פה יותר משל היום. עוד 2008. 2008 מעניין. התחיל? עוד לא. עוד פעם זוני כאן. כאן פורסט, מי זכה? עוד פעם שוודיה זכו. בלרוסי, זה נחשב? כאילו מותר לעשות את זה? כן, מה? למה יש שתי דנמרק? לא, 2014 אני רוצה. 2014 זה לא היה שנים של ניפ, שניפ היו תפוסים. Head to head. משהו שאני לוקח כאן. צרפת זכו בזה. השינוי בצמרת. סקרים שיחק בבלגיה. זרטה. אלו. טוב. מובן למה הם לקחו את זה. הוביט. הוא היה טוב בשנת 2014? איפה הוא שיחק בשנת 2014? אתה עוד בפיינסט? לא, אני לא בפיינסט. רושל, גם הוא מוכר לי. אנד פוינט. הוביט, איפה הוא שיחק ב-2014? שזה 2015? לאיפה נכנסנו? 2014. אין כאן בכלל תאריכים של 2014. איפה היינו? התחילו? כאן היינו. פלאש הטוויסט. גרדיאן. יד שפליימי. סנטרס, סימפל, אדוארד. אבל הוא, לא יודע אם זה מותר, כנראה שזה מותר, בגלל שהם שמו, יש לזה כבר קבוצה שנייה שאנחנו רואים שהיא עושה את זה, אבל לא כתוב מה הגמר. אופליין פלייאוף, מה? זה הגמר כאילו? אבל בגלל שהם עלו כאילו, הבנתי, היה כאילו אונליין, זה היה מהבית, ואז 4 קבוצות שהגיעו לכאן עלו לפלייאוף, שזה היה לן, ואז הם עשו כאן לן. הבנתי. תוחכם. פולין, מי שיחק בפולין? שכחתי. פולין. ביצ'ו, סנאק, סטאז, יאלי. הם גם קבוצה טובה. תגיד לי שיש לו אימפקט 0. רק בסדר להעביר את הזמן, חבר'ה. באמת אנחנו מתחילים. טורקיה זכו. נצטרק בטורקיה, מה זה? יושימה. מה? זה כן, זה 8 קבוצות, למה זה רק 8 קבוצות? אני רוצה לדעת למה, אבל... לא יודע, זה איזשהו קווליפייר?
היה לזה קווליפייר. אירופין קווליפייר. הרבה קבוצות היו כאן. אז למה יש להם שיא כוח רחוק? למה יש להם 15 אנשים בסגל? כאילו שיחקו כל פעם עם קבוצה שונה? יש לי כזה מציק בעין, מה זה? איך הם לא עלו אז? שיחק בטורקיה. טארק, למה טארק שיחק בטורקיה? בוקסיק. מיקסוול עכשיו בוולורנט, נכון? מה זה ניישנס קאפ? היי, ישראל הייתה פה, מי שחק בישראל כאן? איפה הברקט? אוי אוי. לא מתחילים. מי שחק בישראל? למה אין כאן ישראל? אני לא מבין. ישראל. הנה. כן שיחקו בוורד קאפ, וורד צ'מפיונשיפ. פריזר, מדהקר, קנזו, אינפרנל, פוגזי, שפקס ונרץ. 2016, פריזר, ספוקי, נרץ, שפקס, סנרקז, לאסט וואן, טקטוס, זי, ריין, בירון. סיימו 15, מה זה? זה לא משנה. והם אמורים להתחיל לפני רבע שעה. לא מתחילים. זה יותר גדול שלקחתי. מאצ'ז. מה זה? מה? הם פרשו כאילו? למה? ישראל עברה כאן... זה הכל לפאר לזה. ישראל עברה ממש על הקצה. שיחק, קסרצ'ן שיחק כאן. זה כמעט אותו סגל חוץ מקסרצ'ן במקום... קוראים לו נרכז. מי סיים ראשון? קרואטיה. מי משחק בקרואטיה? קרה לנו. הנה הם פרשו מול ישראל. ווילס. יש שחקנים מווילס? כאילו שחקנים גדולים מווילס? עוז פז. שמנה תזוז. נסתיר. יש אנשים מה זה רעים בצ'אט. אני לא מסכים עם האמירה הזאת. למה לכולם יש אימפקט 0? כי הם לא שיחקו בקבוצות יכול להיות? בעת של טיווי? אז רגע, אז איך יש להם סטאטים? מה זה ההד הזה? איך יצרנו לפה פתאום? שושן טוקסיק. תראו, עצוב. Jaguar is the best. תכלס כולם יצפו פה. לא, יש להם שידור, איך קוראים לזה? שידור רומני, לא? הם יצפו בשידור הרומני לדעתי. טיפליי. רגע.
בסדר. איזה יום רביעי? וואי וואי. my bad. למה הם לא מתחילים? לפני 20 דקות הם אומרים להתחיל. מה זה אומר? כאילו משדרים את זה בטלוויזיה ואז הם מחויבים לשים את זה. בוא'נה, מה הגובה שלי גם? נראה גבוה. מה הוא עושה? טל אנחנו לא רואים כאן. זה חניקות. בוא נעשה בינתיים ג'יוגסטר. נעשה ג'יוגסטר. אני יכול לשחק כאילו פשוט ככה? בוא נעשה ישראל. ישראל. תלך עם הווייב של השידור. יאללה. לא. מה פליי? מה? פליי. לא מבין מה אני אמור לעשות. סטארט גיים. טוב. נעבור מפינת חיה עירונית. איפה אנחנו? יש יודע איפה פינת החיה העירונית? זה נותן לי וייבים של הצפון דווקא. אזור צפת כזה. לא יכול לראות כאן. בוא נראה מה זה. המצודה. זה יכול להיות שזה ירושלים? שזה עכו? עוד גם עכו. לא, זה צפת, כן. אוקיי, צדקתי, זה צפת. צפת. עכשיו אנחנו צריכים לחפש את פינת החיה העירונית. רק רגע. לא התחילו, אוקיי. פינת החיה העירונית. רגע. מה היה כתוב כאן בשלט? העיר העתיקה. איפה העיר העתיקה? בית העלמין העתיק. חושב שאנחנו כאן? כאילו, כאן יותר? התחילו? לא התחילו? וואלה, אין לי מושג איפה אנחנו. זה לא כאן בוודאות. אנחנו צריכים למצוא את הגן חיות. איפה הגן חיות? מחפש על כל כל אלה. הופה. אז הגן חיות איפשהו? לא. אולי כן, מה הסיכוי שאנחנו כאן? לא, זה לא הגיוני, זה שמאלה, זה יכול להיות כאן איפשהו. זה קשה. הנה. רגע. אז שמאלה ימינה לבית העלמין העתיק. רק רגע. זה אומר שאנחנו צריכים להיות כאן? עוד איפשהו כאן. אני שם פה וזהו. או כאן. כאן אני שם. כאן. אבל איך? זה בית העלמין.
בסדר. 900 מטר זה מכובד. יש פה מספר טלפון. מה זה? ראי להגיד ירושלים, אבל זה לא נראה לי נכון. זה ירושלים. אוקיי. עכשיו אנחנו רק צריכים לדעת איפה אנחנו בירושלים. אופשופ. ירושלים. אני לא יכול למצוא את זה עכשיו. קדימה קצת קדימה. אני נמצא כאן קורפשופ? לא, כאן זה כבר הצד השני, לא? למצוא כאן קורפשופ זה לא אפשרי. בוא נמשיך רגע. לא עוזר. אני צריך שלט. רגע, לאיפה האוטובוס הזה נוסע? אוטובוס? אנחנו נוסעים נגד כיוון התנועה. רגע. תלפיות, איפה זה תלפיות? מישהו מכיר את המקום? יודע איפה אני נמצא? אולי יש כאן איזה כתובת, משהו? זה לא מזרח ירושלים בוודאות. הנה, מה זה? לא, שלט רגע. המעפילים? פה זה רחוב המעפילים. אני סתם זורק איפשהו? איזה בת ים, דניק. בחיים לא בת ים. היה כתוב ירושלים. טוב, אני שם פה. לא, אני רוצה לשים פה. פה אני רוצה לשים. יס. לא הייתי קרוב. אם הייתי שם פה, אבל זה היה יותר טוב. סדרות שי. מה? יש רק 5 דקות בזה? זה לא חינם? בטוח שזה חינם. יש משהו אחר שאני יכול לעשות? כאילו... אתם יודעים? עוד ג'יוגסר אבל שהוא בחינם. בא לי ג'יוגסר בחינם. מה אני עסקה? זה אנשים גאונים יש כאן. תראו את גיא. תגידו, יצא לכם לשבת פעם עם אוזניות ככה? פשוט צחק ככה? תגידו, מלא פעמים פשוט צחק ככה? לשמוע מה קורה בבית? אחד המעניינים, נשמע. אתה צריך סנייק בינתיים? אתה צריך סנייק. או אקסבול. לא, אבל אקסבול צריך למצוא סרבר וכזה, אין לי כוח למצוא סרבר. אני צריך סנייק. לא סנייק היום. זה? כן. בוא נקרב רק. מי מתחיל? מי משחק מהישראלים? הסגל זה מורי, לו פיניקס, סנרקז, טל מזטל ושושן. רגע, אתה לא תקבל את זה. למה זה כזה? רגע, זה חזק לי. עושה ככה. בסדר, זה החימום.
די, נו. אני מרגיש נכה עכשיו. נרגיש לשחק את זה במחשבי בית ספר. זה רץ נורא איטי. הנה, נכנסתי לזה, נשמע. די, נו, לא משנה. למה שם אבל? אוי, זה הרע, זה הרע. לא! באתי להתעקע בזה. תכתבו לי, מתחיל. לא, אתה הולך על הקצה. לא! איזה יופי. אוי, למה אתה שם? למה אתה שם? לא! עכשיו בצד שני. טוב, זה נגיד רע מאוד. לא, זהו. איי איי איי. התחילו? עוד לא התחילו? 48 זה אחרי של סקור. אוי, מה זה? שומעים את הכלב שנובח? למה מחכים? אתם רוצים שאני אוריד את הפייסקאם בזמן איך קוראים לזה? בזמן המשחק או שלא? שנרים את זה קצת, למרות שההד שלהם מוזר, זה כזה ממש למטה, הוא כאן. כאן זה השחקנים, אז כאילו איפה שאני אהיה, אין לי כל כך בעיה. מה הם אומרים? אני לא מבין. Something's gonna go down. I feel like that happened for everyone. Yeah, and I remember that was my peak acting career moment when I was actually playing. I have been playing until. ולמה שהם ירצו שהם לא ידברו? זה כל הרעיון של שידור, שהם ידברו. The moment I heard steps close to my room, I like fake sleeped. Yeah, like instantly fake sleep. Yeah, you know. Oh yeah. And I remember. הם חונקים את החיים. לחצי שעה הם אמורים להתחיל את המשחק. בוא נראה מי בשרת ומי לא. מה יש בגרמניה? קולון. זה. כולם בפנים. average PGL viewers. כל הרעיון בשידור זה שהם ידברו, אם יש עיכוב אז ברור שהם ידברו. אפשר מאוד. כן, יאללה, מה אכפת לי.
כך, אבל לא לעשות שטויות. רק בגלל שאני מכיר אותך אתה מקבל מאוד. כל השירים מה זה טובים באמת. אופי של פלייליסט. פלייליסט ממש ארוך. 300 שירים, כמה זמן זה? 13 שעות. הוא לא ייגמר לנו בשידור הזה. בדיוק, אני לא מבין למה אנשים כך זה. מה ההבדל בין, אם אתה עושה מיוט לשידור, לבין זה שהם לא מדברים, זה אותו דבר, כי ככה זה שהם מדברים, ככה שהם לא מדברים, זה שקט פשוט, אין משהו ברקע. הופה, מישהו עשה סאב, תודה על הסאב, לא יודע מי אתה, אבל מעריך מאוד. מה הוא עושה? תגידו, היה לכם משחק עם זהה בידיים, בסיאס כאילו, משחק FPS, ואז אתם מנקבים את זה כי זה לא נוח? לא יודע, אף פעם לא צריך לחשוב על זה. בגלל זה גם כנראה אף פעם לא הייתי פרו פלייר. אבל גם לא ניסיתי האמת אף פעם. I'm watching a blast event or a digital last one. I can't tell the difference. מה זה המילה הזאת? אין לי מושג מה זה המילה הזאת. אז זה כזה מוזר לעשות שידורים. בדיוק, אני חושב שהם עוד צריכים לעשות את זה. וזהו. זה הכי חכם. זה כל כך הכי חכם. למרות שהשוטים האלה יפים, כאילו, זה שהם רואים אותם, זה ממש יפה. אבל עדיין. מה נשמע? טולה. מי משחק? הסגל זה מורי, אנרקז, בלו פיניקס, שושן ומזטל. זה שלא מסובך. מזטל? ככה אומרים את זה? מזטל? נראה שכן. בזמן לא שידרתי אותו פשוט. one year delay. איזה לא זה לכתוב GL ככה? צריך לכתוב GL ככה. כאילו עם אותיות גדולות, לא עם אותיות קטנות. בטח כתב מהטלפון ואז אוטומטי עושה לו G גדולה. מה, להביא פופקורן? להביא פופקורן? היה לי מגניב פופקורן. וואלה חבר'ה, מי שכאן, שימו לייק, באמת זה ממש יעזור לי. אשמח מאוד גם. בואו נראה על כמה אנחנו בינתיים. 11 לייקים חבר'ה. יש פה עוד 5 צופים שלא עשו לייק. יעריך מאוד אם אתם תעשו. ניק? מי ניק? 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 רומניה וון. רומניה וון. מה זה שמת הכל? לטולה קוראים ניק. שלום ניק.
אבל עכשיו שניתן את השם לגל. לא, זה גל, לא משנה, די, נו. אז יש גל וניק. גם לגל קוראים... מעניין מאוד שגם לגל קוראים ניק. לא, הבנתי, הכל בסדר. המשחק השני. כן. עם ישראל בבית בכלל. אמרנו בעצם. עם נורווגיה למה אין שידור? כי הם לא מתחילים. אתה רואה? זה השידור, הם לא מתחילים. אתה מתחיל? שאלה נהדרת. הנה איתם, עם איך קוראים להם? פון מקדוניה ו... אני חושב שזה מונטנגרו, סליחה, מונטנגרו. כן, מונטנגרו ונורווגיה. המשחק שלהם מתחיל עוד 20 דקות, אבל בקצב הזה זה לא יתחיל עוד 20 דקות. מי משחק בספרד? אתם מכירים את השחקנים האלה? למה הדגל שלהם קטן יותר? זה בית חזק נראה לי, רק לפי המדינות, כאילו אם זה הכדורגל זה נראה לי הבית הכי חזק. רק אומר. אין לי מושג מי אלה, הם בסרביה, נכון, דיברנו על זה כבר. אנשים רעים יש בצ'אט שלהם. I am giving off a few ideas coming up here into group number A, coming in right here. It is Romania, it is Israel, it is Norway, and it is Macedonia. But still, nothing is made sure of, and we're לא just המשחק gonna כבר. have to אנחנו wait. מחכים למשחק הראשון שהיה צריך להתחיל לפני 40 דקות. Here in the POV, actually, we've seen before that they have those little thingies in on their arm. They have the bands coming up through, and they're very nicely done. But oh, yes, we are getting למה זה באיכות כזאת? and it is actually Vertigo. There is no רגע. way. I רגע. wonder. It probably was Israel רגע. who came up here, but we have רגע. the usual lineups. We'll go through them one more time. Moto, Schmeck. Geohype, Edim, and Swifter to go in for the Romanian side, and for Israel we have Shushan, Moore, Mestel, Anarkaz, and רגע. Phoenix. Coming up onto the בוא ננסה לסדר את זה. הנה, סודר. סודר. התחלנו חבר'ה, משחק ראשון, ישראל מול רומניה. ננסה פחות לדבר, כי... אתם יודעים? הם מדברים? רגע, שננצח את הראונד הזה. It is a 4v3, and they have USPs in hand. Now a P2000 coming in from Eddie. Shushan. One down. And Schmeck is left there with the second, the third, and the... There we go. נכנסו יפה לסייט. What a fast-paced למה שהם ידברו pistol to go בצרפתית? off of and to start it out. Yep, that was amazing. Starting from the defense on the A side, everything turned around for good in the Romanian side of things. So they get the first one, they put it on the board. Let's see what happens next. Yeah, well, אתם חושבים שההד שלהם יפה? כאילו איך שזה נראה? שהשחקנים למטה בצד שמאל וימין? איזה נחמד, כן, עבור רק את בית של טיבי. And actually, he was the one to get most utility out of his whole team. A lot of smokes being prioritized, and I like to see that coming out of Israel. It is something that they're looking forward to. Modo is gonna get the call to Shushan. Now the second and almost the third, not enough. אוי, סמק. סמק הוריד את האנרקד. Gets the kill with the molly.
Well, I was just getting ready for the hype right there when I've seen him pushing. I really think they're going to try to put Moto in the spotlight every time they can because he's feeling very certain about things in general. מי זה הולך שם Feeling very certain about במיד? taking those peaks and those duels in general. But אתה לא right now יצפה he has the שם. upper hand of inventory, right? מורי הולך לקבל He פה has טרייד, the לא משנה, firepower. הוא And הולך talking להרוג את about הראשון. firepower, Swifter just taking יש לו down מזל שהוא more פרץ, למה הוא לא מצפה לו Messed שם. out. He's the only one getting a second kill right here, but he has to face off the whole world. Oh yeah, he does. צריך לשמור את But זה. I mean, he could. צריך לשמור את זה. Not really. He's only left at 28 HP. I was about to say that he could משנה. perhaps do something, but Edim comes in from the back and takes him down. Already a 2-0 בסדר, start from בסדר. Romania. It's a nice little thing to see. בסדר. It's maybe something that we didn't expect, but the T side is not necessarily going into the favor of Israel, right? They picked a map, and you would have presumed maybe you would have seen some decoys onto ramp, maybe you would have seen some pushes coming into B. The split was good coming in for the first map, coming in for the first pistol. But now, as we're getting into round number 3, they're not going to have any big guns to work with, only some hand cannons and a P250. And the הם rest is just קנו, gonna הם be a קנו בזה הקודם. concentrated push למה, into מה יש להם דרופים ramp בשידור here. לדעתי? The blocks will be making שזה their לי יש way דרופים. across, and Schmeck and Moto will be the ones to זה הגיוני שלי יהיה דרופים בשידור של מישהו אחר? The nade is going to be coming out through. Moto gets taken down with a 1-for-1 trade. Mistel is still alive. And will be going down there to Molly to kind of bait them out, but still doesn't matter. Shushan picks up the MP9 and Schmeck goes out, takes down תראו one, את takes down שמק, the second, תראו את looks for the שמק. third. Does he find it? Not yet. איי. Geohype steals it. Easy round. שים coming in from באיכות, Romania, אבל and לדעתי אם only אני Moto שם באיכות was so 1080 casualty. זה כל הזמן ייתקע. Yep. תראה, There you go. There's the אם אני streak שם of ככה אז ייתקע. כאילו עכשיו זה בסדר כי זה טוען, And we're אבל עכשיו זה כל הזמן really ייתקע looking כאילו. forward towards a show of strength from Israel. Okay. They really need to bring it in this round in order for them not to throw any more to the מה זה? Romanian side. So let's see what's going to happen in this round. They're starting off with a quick look around towards the הנה אתה רואה? בוא ננסות A להוריד side, and we already see the off לכזה, נראה אולי זה יעבוד. anarchists. Yeah, that is crazy. Buying up 2 AWPs in round number 4. איכות סבירה מינוס, Huge way to start things out here. אבל אין but- ברירה, אין לי אינטרנט כזה טוב. Again into ramp, you know, ramp is always gonna be pushed זה גם here פה by ייתקע Israel. אפילו. They want that positioning, they want that advantage, they want that pressure. They're תראו את not בו always gonna פיניקס, get לא, it. תסתכל Blue Phoenix here שמאלה. is gonna have a bit of a 2v1. יא פלאש. The flash comes up לא. through Smek. What a הוא גם היה עם put down הבום to ראשון. get down the kill. יופי And שושן, there he goes איי down איי. as well. Smek with the double to get us to the games. Already 4v3, and the AWPs haven't gone out just yet. Well, we're gonna see what's gonna go down Oh, in Moe. mid right here. More with the only one kill, but he gets traded instantly. Swifter is there when you need him. Let's see if Anarchist is going to get anything else. He's just scouting for opportunities here in ramp, but they gotta get together. They gotta build something up in order to turn the odds around. Yeah, coming up on our הוא קיבל את הטרייד ישר, הוא קיבל את הטרייד מאחורה. יש לו מאחורה גם ארוך. טוב, אנרקיסט. אבל גם וואו, איזה פוזישן נהדר, אבל מודו. זה סבבה ככה, לא? כאילו, זה צפי, צפי. איי איי איי. אבל איך זה פייר שהם באים כקבוצה והשאר נבחרות השחקנים בדרך כלל לא משחקים ביחד. יש מדינות, לפי מה שהבנתי, רגע. יש מדינות שעושות קואליפייר, מה שהיה בעבר, לא פיינס, איך קראו לזה? נום, ניצחו את הקואליפייר של ישראל באליפות העולם, ויש מדינות שעושות קואליפייר, והקבוצה שמנצחת היא זאת שמשחקת, ויש קבוצות שפשוט שולחות משלחת, כמו ישראל לדעתי. אם הבנתי נכון, ככה זה עובד לדעתי. רואה את מודו, וואו, מודו חזק עם אירופה. זה בסוף החלטה של המדינה, מה הם הולכים לשלוח. איזה ראונד קיוס. A bit of a 2v2 situation, 11 HP on Mestel. They're moving into A. The rotation hasn't been quite cleared out by Romania, but they're going in all the way over there. Well, they definitely have all the chances in the bag right now. They're checking every angle. You have to be certain about this 2v2. Definitely the weapons could come in really handy right here, and the firepower could just dictate over this duel. But right now they have been showing off a אבל טל כדור אחד והוא מת. with just the half fight that they had
or just the זה לא force יפגע down בהם that they הפלאש. had. לא Let's see משנה. if the Mac didn't GG. kind of do anything different, but Smack takes him down. There's only שושן. one left, and let's see if the שושן, Eagle is לא. gonna go to town זהו, on זהו, this זהו, זהו. one. נגמר. He just gets back. The עכשיו diffuse שם is את on the way, הסמוק. and Adam is hunting. He feels blood, smells it, and taking down the 5-0 לרומניה. Played by Romania. זה מגניב, זה עולה כאילו... בהד זה עולה עם הראונדים? אם כן, זה ממש מגניב. זה עולה עם הראונדים. זה מגניב. Now a technical timeout is going to be coming on through, and also there's not that much utility going on around the place, so they're going to have to make their way up with this buy. Israel has 7k on Mestel, 7k on Shushan as well. They can come in here with a really nice buy if they wanted to. מה זה? But where will they be going in next, right, Santa? Because we've עד seen חמוד. all of these players going. כן, הרעיון שלו נחמד. הרעיון שלו נחמד. Nice, you know, they had those Mac 10s, they had in the pushes, they had in the flashes, but still the retakes comes on through. So how does Israel go about the place right here? Well, שונה there's כזה. definitely a lot of opportunity for them right now just to explore. איך אתם שמים את האוזניות שלכם? ככה, כאילו על הכל? כאילו, ככה? או שאתם שמים מאחורה? כמוני, אני שם מאחורה. אבל יש כאלה ששמים ממש מאחורה, כאילו, ככה. זה ממש מוגזם לדעתי. עכשיו עושים באמצע כזה מאחורה יחסית? של מקום. עוד מישהו עשה סאב. תודה רבה על הסאב. But nothing stops until it hits 16, right? Exactly. So, talking about it, there's a little bit of a break going on here. Probably just talking לא, הוא things משחק עם out. הצמיד הזה? I don't actually see anybody talking תכלס about זה anything. של ה... It's probably a technical, זה של המקלדת. technical פחות נורא נראה לי. timeout. But שם על אוזן אחת. Israel, to answer your question, דיברנו על זה I would לפני. probably search for a weakling. תסתכלו איך הוא משחק, זה שהשני. Okay. שני Yeah, כאילו... let's search for a weakling, but שני so שקרוב far, אלינו. it's been 5 rounds, you've lost all of them. Now remember, this is a best of one. The more rounds you הוא give away משחק to עם your team, the המקלדת more ממש באלכסון. the harder it is going to get for your side. So now Romania זה לא נראה לי has בעיות their אצלי, אני advantage. צריך They לבדוק have את זה, full buy מעניין. as well. They נראה have רגע. everything to work for in their favor, וידאו סטאט. but Israel is לא, אתם not רואים, going זה to לא... no- זה לאו דווקא no אצלי. way are they out of here right now. תראו, הם משדרים על 3,000 Starting things out 3,000 on the ביט inside, רייט. it still looks like Israel is trying to test the waters here into B, trying to set everything up with some smokes and some mollies, and as that's going to go on to Swifter. לא, יש הבנה בלשחק הצידה, אבל שזה ב-90 מעלות זה נראה לי מוזר. גם אני צריך קצת הצידה, כאילו, לא ממש... קצת באלכסון. אצלי. נראה לי כדי להתקרב למסך, אתה מבין? אתה לא יכול עכשיו, זה לא לך נוח אם זה ישר, אז אתה כאילו מתקרב למסך, כי אז היד שלך תהיה כזה מוזר, אבל אם זה באלכסון, אז אתה יכול להתקרב יותר, יושבת קרוב, ואז אתה יכול לקרב את היד בצורה נוחה. תראו את סמק. He takes down one. There's a huge difference in numbers right now being built by the Romanian team. And man, do I have to say their defense is impeccable? And I can't remember the rest of the quote for Mike Tyson. He said, "My defense is my viciousness is impeccable. My defense impregnable," and something like it was something really cool. But right now, Romania shows it off. Oh yeah, 20 seconds left to play with Mestel has nothing. אומנים טובים. Not a single. ככה זה נראה עד עכשיו לפחות. Into round number 6, and it just looks like it's an absolute Romanian domination. I don't know what's happening here on the land. Maybe it's their home turf, their home advantage that they've got right זהו, לנו ברומניה. is not bringing anything new to the table. You רואים know, משהו להוכיח. same kind of pushes, and at the beginning you were hoping to see something different coming out of them, but maybe Shush doesn't really know how to steer the wheel coming up here for the Israeli side. You know, here in the POV they're kind of thinking, okay, maybe we can switch something איזה up. חולצה מגניבה, אני רוצה חולצה כזאת. We still have the buy, we can have that loss bonus going in our favor, but they have to start winning round after round, game after game, which is not going to be that. אם יש כמישהו ששומע אותי והוא מהארגון של ישראל בגיימינג, אני רוצה חולצה כזאת. I'm going to be having that full buy. AKs to go all around, AWP as well onto Moto as always. And still, Israel is just all over the map. You know, they're really scribbled up all along here into this radar.
and you don't really know what to expect that coming out of them. There hasn't been a concentrated push since like round number 2. מהשידור, קראתי לזה נכון. Well, imagine I was just thinking about some kind of controversy, not necessarily controversy. אריה לך בדואר? אחלה, תודה. Unexpected for the fans back home. What if Romania just definitely defeats the Israeli team, being the favorite coming up into this game? Oh, God. I mean, you wouldn't even know what to think anymore. Like, everything would just become zero. Everything you שם thought גאפ you knew, מוזר כזה, the הולך לראות אותו. would just get to them, and אוי, זה רע, no team הולך לראות are אותו, gonna כן. be a clear favorite. Smack is gonna be coming up here and showing us that, but Shush finally. שוש, הוא קרא לו שוש. His third kill. Anarchy קרא לו שוש. taken down. No, the תראו את Israelis מודו. are not going in the favor מודו of שחקן Israel, טוב עם and האור. Romania still has the man advantage here into round number 7. Shush. Oh, that was איזה an מזל. amazing flash מה? coming in from מודו Smack. הרג אותו What was בסוף. that? There we go. Not even enraging the kill. He doesn't get anything and he gets taken down, so it's only a 2v4 and we're left on over at אורי כל פעם הולך למיד, והוא כל פעם הורג שחקן אחד ואז מקבל טרייט, אתם שמים לב? He's the only one left standing. Again, you know, this is something that we'll always be seeing apparently. 25 seconds left to play with. He can't do anything at all. Doesn't even have the bomb in his possession. Yeah, another round goes in the favor of Romania. It's just a tough situation, man. Being there as a deja vu for the past couple of rounds, probably. רואה לו את הקנה, יופי. אני חושב שיש דיליי קצת, אני יכול להגיד לכם גם למה זה קורה. כאילו יש לי תיאוריה למה זה קורה, וזה אצלם, זה לא אצלי. He could go for this. It's just a 1v2, 2 seconds. Not necessarily getting the kills in time. Definitely not planting the bomb, but taking in the op for the next is quite significant in itself. It is indeed. And well, it's been 7 rounds, so I do feel like I can ask you this. מעניין אם הם הביאו את האוזניות ואת המקלדות והעכברים מהבית, או שהביאו להם שם. לדעתי עכברים ומקלדות ופד הם הביאו מהבית, אבל אוזניות נראה לי הם קיבלו שם. ככה זה חתם להביא אוזניות. Definitely Romania got the pistol round, which is the most important round in a best of one, right? I'd say so. Just coming in up into the 8th round right now, I gotta say that the Romanian team is looking pretty good, and this peak has been there before. Just checking him every time and face checking him in the end. Smack, getting taken down, and Smack, as I've talked to you about being the spotlight, he just makes it happen again. לא, Two צד kills שמאל, for him. And again, Mestal and Anarchaz are gonna be the only ones left standing right לא now. מאמין. Modo again taking down one of the תשמעו, מודו זה שחקן. right now in 5. לא שמעתי עליו היום, כאילו לפני המשחק. האופר נהדר. Talking about one person, so he doesn't have a lot of options left here. Bro, man, this is a dire situation right now. שולחים לדעות בוואטסאפ. למה שולחים לדעות בוואטסאפ? Always the last man standing. Poor guy doesn't even know what to do anymore. Is it something that he's doing? Maybe he's not going in with the team. Maybe he's just playing support over here and he's always being left alone. But these clutch scenarios are just not in his favor. This is like the 3rd time he's been left in a 5v1 with like half the clock, half the time still remaining here. So he doesn't have anything to do here. Romania will be getting their 8th round in a row, and they're going to be winning the half uncontested so far, which is, in my eyes, something that I really didn't expect. איך טל כל הזמן נשאר חי אחרון? Big dreams, and Mestal is only going to get 1 kill before he falls off. So 8-0. What's going down here? Give me a bit of your personal opinion on the breakdown here of why this is happening. Israel haven't been bringing anything new to the table, have they? I mean, I don't think it's necessarily something that they haven't seen before. Talking about the Israeli team, but I think they just need to get something done. Yeah. You know, they just gotta get כלום פשוט לא עובד להם. first. Right. I want to see them spread out and explore opportunities while they're ahead. I want to see them in that kind of position. Right now, the entries were mostly done by the Romanian team. So definitely Romania looking very good right now, but I don't want to disconsider the Israeli team, right? Because we've seen them play at the top level, yeah. We've seen them in top tier 2 for a long time. כאילו יש טיימאוט עכשיו? I think they are just used to these kind of situations. They're talking about it. There's a coach that you can rely on. You can get tactical timeouts. You can get it done in the end, you know? Yeah. But
what we cannot take from the table is the fact that Romania has a pretty good form right now. Oh yeah, they do. I mean, it's been absolutely incredible so far, and it's only been 8 rounds, right? Remember, this is a best of 1. If they get to double digits... כאילו, אתם שמים לב לדילי הקטן הזה, זה ממש מפריע לכם? או שלא שמתם לב לזה עד עכשיו? All my predictions will just be going out of the window, because this is not what I was expecting, but this is still a pleasant or unpleasant surprise. ממש מגניב, שמתם לב שאם יש מישהו בפלאש, אז למטה. אתם מביאים את הישראלים הפחות טובים ולא מביאים שחקנים בטופ. זה עניין של קבוצות, נגיד עכשיו יש שחקנים בטופ שהם... קודם כל מה זה לא טובים? אלה שחקנים מצוינים, כאילו... רק צריכים שמשהו ילך להם, הם שחקנים מצוינים, אבל אם אתה שואל למה לא מביאים שחקנים כמו פליימזי וספינקס, זה בדרך כלל בגלל קבוצות שלהם, שלא משחררות אותם. נראה לי לפחות, אם אני צריך להמר, ווואו, תראו. E-code. E-code. זה באמת מה שהם היו צריכים, אתם יודעים, תכלס לקחת כזה ראונד, איקו. זה ההתחלה של ה... טוב, הם אומרים מה שאני אומר, אני אתן להם להגיד את זה. on Vertigo right now. They're just hitting those pistol rounds with the hand cannons, as you said, and they just bring one on the scoreboard for themselves. This can only turn in even better from what it is right now. But קיצור, מה שאתה אמרת אוראל, אם לא ניתן לך על זה כמו שצריך, אז זה לא... למה כל פעם שאני בא לענות לך אז קורה משהו הזוי. אז הקבוצות של השחקנים שהם בטופ לא משחררו אותם בגלל שיש להם טורנירים גדולים וכאלה שהם מוצליחים אותם, אז הם מעדיפים שהם יישארו אצלם כרגע. אופי מורי. But I do wonder what he was going for. Like, what happened there, Anakaz? Going in and taking out your own teammate? Did he say something? Maybe Blue Phoenix was like, hey, no, you don't start pushing here. You're in the back. השילוב נהדר, ברור שהם טובים יותר, ממני פחות, אבל ישראל יכולה בברסה שלא רואים את הטוב. אין מה לעשות, נגיד עכשיו אין איזה טורניר של ה-AEM, הם לא יכולים לשחרר אותם הקבוצות האלה. אוי אוי! That was a really nice no-scope meet and greet right there from Moto and the Israeli player Adam just taking down the last remaining אני רעב, נשבע. and bringing the 9th לא אכלתי לפני השידור. for the Romanian team. That was amazing. I was impressed by Moto right there, just staying in a smoke bomb like a ninja. Just רגע, מה יש? רגע, אחרי המשחק הזה נבדוק איזה עוד משחקים יש היום. He was traded obviously, but what a weird way. זה נראה לי מוזר, נראה לי אחרי המשחק הזה הולך להיות הפסקה מאוד ארוכה. That was quite unexpected. Probably אם זה הגיוני. exactly the opposite as the round before on the pistols. Right. Yeah, I know what you're talking about. And coming up, let's maybe jump off. תורידו למודו קצת HP. What's happening here? Because finally I'm seeing Israel starting off on the right foot, pressing in that W key a bit more. Jumping onto ramp, they have a bit more prio than the Romanian side did beforehand because they're finally not holding sandbags. They're finally not being aggressive. Romania losing that deagle round. Now want to trade out some space. The Smek is going to be going down there and getting the double as well. סמק כל פעם נותן דאבל קיל שם באותו מקום. ישראל מתי שהולכה ל-B? הלכו רק ל-A נראה לי. לא, זה בסטוף אחד. This is what they've been doing so far and they've been doing it amazingly. If this is the double digit round for them, you have to give hats off for them. Because this CT side is exactly what they wanted and what we were not expecting, right? We were expecting a way closer CT side from these two teams. I don't know about at least you. I want. אתם חושבים שוורטיגו זאת מפה C או מפה T? או שזה בלנס? In the Romanian qualifier they haven't lost one game. לדעתי זאת מפה C לחלוטין, אבל בואו נראה את דעת הקהל. מעניין. In advanced, they've been playing in Premier as well. גם אם ישראל מפסידה כאן, אז זה לא GG בשבילנו. יש עוד משחק. They haven't lost one game. Probably that says something about them, but not only for Romania but also for Israel as well. I mean, they have. אז מעניין למה בחרו את ורטיגו בסוף, וואו.
על פשוט, זה נראה כאילו יש לו וולק. מה עושה? יואו! יואו! הוא גם הספיק להטמין. יואו! יואו! נוטל. יואו! איזה שחקן. אחד על שלוש הוא לקח להם עכשיו. Coming out of Mestal, and that was again something that they needed. Israel, they're getting these rounds just neat-peekingly going off like cherry picking, going in and getting that round, and now getting this round after a few others. But in round number 12, Romania doesn't have the greatest of buys. טוב, הגעתי למסקנה סופית שעד הזה זה עד יפה ממש. אוי, איך תלמד פה? תראו את אנרקז, פתיחה לא משהו שלו. טוב, מורי. טוב, מורי. איי איי איי. מודו, 17-7. That's what I'd like to see. Anarchez is switching out the AWP. I don't know if that's a fair choice to give off here as he's going to be going in with the נו, איך הם תמיד תופסים אותם עם הניידים ביד? But he's not going to be taken down just yet. Still throwing away everything. The nade is not going to be hitting the head of our Romanian player. Instead, he לא, הוא הולך לקחת אותם. טוב! מה זה? זה נראה כאילו הוא פשוט קפה, כן, זהו. He still goes down here 2v2 into the B site. זה נראה שמשהו לא עבד לו. A failed run boost right now that goes in for the second. Oh, we Yo! Flick Moto coming up a blue phoenix. ובלו פיניקס לקח שתי... מה זה היה? מה זה היה? That was something to behold. But it מה זה didn't הפליק happen הזה? in the end. We tried so hard, but in the end, we're still got here. 9-3 for Romania, and Moto is just bringing everything to the table right now. Yeah, he's up. עושים מיקו עכשיו. 18 with 8 tests, and we're just looking a little bit to his right, and we're gonna see Smoke as well with 15-7. Quite an impressive thing for them. הם פשוט רצים למיד. זה לא למיד. This rush is going to get them anything. Let's see if they're engaging. הם פשוט תרוצו. זה רגעים שמה זה מחרפן לראות. They're just looking for it. They're just trying to see exactly where the enemy is going to come from. Let's see if the Deagles are going to work for Romania as well. איזה ניידים, תראו את סוויפטר. עוד הוא קיבל את הטרייד? The whole side is going to be just taking up. לתפוס אותו קל. איי. עוד אחד. אופי מורי. מודו לא יכול לסיים ראונד בלי קיל, זה פסיכי. כל ראונד הוא לוקח לפחות קיל אחד. And it is something that just trembles the whole enemy side. Only an 8K gotten for Moto, and he's gonna take it up to the next round. But Israel is the most important thing right now. I mean, it is very important. הוא הולך לרסס את זה, כן. למה למעלה? Coming up for Romania, right? They invested close to nothing into this, and they've taken away 2 guns and saved away an AK. This is something you don't usually get to see out of a full mid-rush coming in from the CT side, and it is very nice that they got into this point. Now they have an AK to play with. Now they have גם הוא משחק נורא הצידה. to lean on. כאילו, זה נראה לי לא נוח, כי אתה ממש ככה. כאילו מתאמץ בשביל לשים את היד ככה, זה נראה לי מוזר. לשים את היד באלכסון, כאילו. Probably we're going to see something quite similar to what we've seen for the Romanian team right now, but a lot of action is going down right now, but nothing is being pressed too hard. There's not a lot of options for Moto right now. He just needs the smoke to fade. He gets the boost, but Anarchist was ready. Is it Kaffa? Did you fall into a trap right there? A P90 on Moto. Interestingly enough, trying to play up for the. Would you call the P90 a noob gun? Nope. I think it's a very efficient and effective gun. Okay. Because I'm a noob. שאלת השאלות. P90. So we know where you're standing. מה שהם שאלו. I'm right there with you. נוב גן או לא נוב גן?
P90. He was a pretty bold choice coming out of Moto, but he did get taken on over by Anarchiz. Now moving into אוי, the אוי. inside yet again. אוי, אוי. Israel is going to be הוא לא רואה אותו, pushed הוא לא רואה over. אותו מתחתיו. Doesn't even know יואו. where to shoot, but still gets the איך הוא kill. הצליח להרוג אותו? That blast, the nade comes on through, but it is too שושן. late. Shushan already steals away that kill. זהו, התעוררנו חבר'ה, התעוררנו, זהו. Taken down Anarchiz. Now trying to be התעוררנו. the main man of the team with that AWP showing us off. אוי, תראו, Out of Warkov, that AWP hype. is going to be hitting a leg onto Geohype. And we're Geohype. left in a 1v5 situation, a misstyle situation for Geohype right now, where he kind of has to pull off the impossible because we don't have any money. We have a bit of a loss bonus racking up, and he has to die here so his whole team gets some money, because if he doesn't, then the next round is going to be the last round of the half, and they won't have anything to go off of, right? Well, yeah, there's a lot of implications right here for this one, but I'm sure and I'm יפה מאוד, definite היה that חשוב he's להרוג gonna- אותו. he's going to be taken down because they were hunting for him. So last round of the half right now. The Israeli team is really getting back on tracks right now. They have read the game, as I've told you before. They had to feel it. They had to get the feel of everything. Yeah, they had to test the water a little bit, get the pulse, you know. But 9-6, is really a good opportunity for them just to get to the same level that Romania has been building so far. And I'm really looking forward to see how we're gonna do. תראו את סוויפטר, איזה גנגסטר, פשוט פרץ למטה, מה הוא ציפה שיקרה? What the more aggressive side is going to be shown by the Romanian team as well. Shushan in front of the cavalry right now. He's Geohype. gonna try and find something. יואו, The הוא הרג אותו. M9 is gonna be there for Geohype. מה זה, מי יורה בו? Being בלו פיניקס הרג את טל. been made the sandwich by זה the מוזר. Romanian team right now. אנרכז, יופי, אנרכז. The kills are flowing for the terrorist side. Let's see if Anarchiz, he just decides to go over to the other side. There's not going to be a lot 9-6 יופי של תוצאה competition right there. לישראל. There's not going to be a lot of resistance. Let's see if the offensive is going to prove itself to be... איי. מה? Yeah. No offensive. Moore will be getting those last two Oh. kills, and the first half will be ending off in a 9-6 split. And there in the last round, Phoenix actually took down one enemy and then took out his own ally, and then בוא took נראה out רגע. another enemy. Like, he's going in on the back and forth. He's doing everything by himself. Currently coming up here. מה קורה עם המשחקים האחרים, כאילו, There, we're left איך at זה הולך לעבוד? 9-6, right? A 9-6 isn't the scoreline פה אני לא we יכול לראות, initially רק thought of בליקווידפדיה. when we saw Romania come up with an 8-1, right? Like, across the whole game, טוב, it's מתחילים still כבר? best of one, and אז רגע, the רגע. fights just keep on changing. רגע, Yep. And רגע. we've been looking on the head-to-head. ווינרס מאץ' הוא היום, And we can והאלימיניישן also מאץ' see, as you've said, זה גם היום, that באותה Geohype שעה, is אוקיי. going to be והדיסיידר זה גם the היום? for this kind of round. It is very important הדיסיידר to זה get גם this היום. round, as I've said before. אוקיי. But let's see what they're going to bring to the table right now. Their focus seems to be all in one for the same objective. Swifter is usually the one entering the sides. He's going to be אוי. the entry for this טל one צריך להביא איתו as well. לפחות קיל אחד. He smells יופי, something 2 fishy, נהדר. but what a double kill for him. נהדר, יופי של העבודה של Still טל. missed out, and things are going to get popping on the B side right לא. now. סוויפטר קרוב אליו מדי, He's looking for another one. He gets it. Geohype again with another 2 versus 3 situation right here. Shushan is being discovered. There's another one coming from behind. And a kill for Smack 3 for him in total. Blue Phoenix, he has a lot of pressure on his shoulders. Taking זה בעיה. down eventually. And what a pistol round for the Romanian team. So 100% win rate on the pistol rounds right now, getting up to double digits. Romania is looking the best it's ever been looking into the Euro right now. And also, I just have to give hats off to the Romanians. יש להם מאמן, These לו זה retakes have קרו. been incredible so far. I mean, we've seen retake after retake being played to the book, by the book, actually, because you've seen how they've taken care of their advantages, they've taken care of their covers, and Mestel is going to be playing aggressively here. I don't know why ניסה. he wanted to go in for that. הוא Didn't ניסה. expect the B push to be coming in yet again. אוי, The מורי. Mars seem to be coming on through. זה לא הוריד להוריד בכלל. He's going to be going to waste here if Moore doesn't get these headshots with the deagle. איי, איי. Missing away the first one now. Swifter knows where he בלו is. פיניקס He's gonna גם move מת, on through. אנרכז Anarchiz לפחות. gets a kill, but it doesn't קיל. even matter. Smek is still down into the side, doesn't get אנרכז the עם... kill. לא, And בוריוט gets נתן taken קיל, down ואוי, himself. מישהו Now נפל, לא? 3v2, a lot of guns has been לא, אף אחד לא taken out נפל. here for both sides. הגופה של מישהו But כנראה still, נפלה. it's going to be a bloody battlefield as Anarchiz and Moore left in the 2v3. Coming up, Moto knows where he is. Spotted him out and taken him down. Only left to him. יואו. And Moore doesn't have any more fight in him. 11-6 for Romania. And it's already a 5-round זה differential. נהיה קשה, חבר'ה. It's really interesting how they're building space for themselves. זה נהיה How they've בור taken over שיהיה the קשה map לצאת on ממנו. just
get comfortable in one position and then building from there, you know? Yeah. It's quite interesting that they're bringing quite of an aggressive play style, and then once they have control over one part of the map, they're going to explode from there. As we've seen on the site right now, they have just been building, Swifter has been taking a lot of space for himself right there, just getting into the right position in order to get the information out to his players, and then the utility is going to be popping off, just securing the site, and nothing should be left outstanding in order to surprise you. But I'm really curious if this can be ongoing. I'm really curious if they can keep this pace up, because they're looking pretty good right now, but they've just been facing pistols, right? Yeah. We need to see an equal firepower in order to see what's going to happen next. I mean, we are still going to be seeing this pistol round coming in from Israel. And, well, Romania right now has been actually really quite surprising as... אבל הרומנים לא ידעו שישראל קנו ראונד קודם כאילו? זה נחשב קנייה מה שהם קנו ראונד קודם? מעניין. הם לא רוצים לעשות שטויות, לפרוץ מול איקו. השאלה שלי בגדול זה אם הם יודעים שהם באיקו. They didn't pick this map. This is their enemy's map pick, and they're absolutely just showing us off on them. So the CT side will have to come up here. The execution onto the B side, onto the A side is coming on through. זה פלש, יואו! איי, שושן ומורי נפלו, ואנרקס גם. זה הרעיון נחמד, זה הרעיון יפה דווקא. לא רואה אותו. Finds Blue Phoenix as well, and Mestel is again left all by his lonesome. I feel like we've seen this situation way too many times already. Like, this is like what, the 10th round that he's been left alone in a 1v4, 1v5? Poor guy. Yeah. Well, I don't think אם הוא לוקח את זה... they're going to get into their rhythm as we've seen them on the terrorist side. There's going to be a little bit of a... כן, אין לי מה להגיד אם הוא לוקח את זה. the Israeli side, but right כבר אין לו סיכוי. is doing a זה לא good ציקיני. job on getting that lead after... נו, בסוף הצליח. They're doing it pretty good. בסוף הצליח, נשבע. I'm really looking forward to see... רוץ, יאללה, עליו הבא, תרוץ. inventory for תרוץ. Israel. I'm תרוץ. looking forward to see them לא. bring... יואו! איזה גבר! איזה גבר! איזה גאון! brought in by Nestal, and that was exactly what they needed. It quite reminds me of Doja with that nade and pit on Inferno. איזה גאון. Right. Such a smart play coming in from Mestal. Again, this is why he's always being left alive at the end there. He's getting all these cleanup kills. He's getting all this impact that the team needs from him. And that's exactly what he's doing. So with a USP only, remind you, he's gotten 3 headshots there, a body shot, and actually gotten both kills. He's got the money from the kills as well. And now moving into this round, he's going to have something to buy up. He's going to be looking out over at his Israeli co-members. And it's just going to be a greater and a greater turn of events. But we are having a bit of technical timeout here. Kind of talk things out, right? Israel is now thinking, okay, we've inflicted some damage. We're coming up again on Vertigo onto the CT side. And there is just a quick bathroom break, we've been informed, yeah? Yeah, well, this could be a technical, right? Yeah, it is a technical. Yeah, so technical. Well, getting back onto the side of the game that we've seen so far. מה קרה? למה זה כזה ארוך אז? Romania is לא up צריך עוד דקה? 12 on the scoreboard, right? And they've been doing a pretty good job solidifying הם עומדים כל הזמן, איזה מסכנים. situation right now. A pretty עבודה solid קשה. chance for them, both on the defensive side and both together with the offensive side as well. דיגיטל We haven't קרושייד seen a זה lot of great things out חברה, of לא? Israel right now. We've seen them, of course, making the smart plays, getting in the kills when they needed to, but not all of them when they actually needed them. So we've seen them on pistol rounds. We've seen them on that deagle round that made the whole. אורדיה. מישהו היה פה פעם באורדיה? first on the אם ככה רואים את השם של המקום הזה? But we haven't seen actually quite something spectacular out of them since then. We haven't, but I feel like Israel is a team that kind of eases their way into games, that eases their way into sites רגע, as well. אם Once they have that המשחקים, pressure, once they have that המשחקים האלה stress הם היום. alleviated, and they know who אוקיי? they're dealing with, and they know how they're dealing with אם הבאים things, הם היום. both the CT side and both the T side, I feel like they're אז... going to have a quite זה bad הפלייאוף. situation here coming up into the CT side against Romania, פלייאוף? because they're very aggressive, right? They're Yeah. taking them by לא, surprise, and every single time we עוד see יומיים flashes, הפלייאוף. we see smokes falling onto sites, they don't even know where to look first, right? Yeah. The crosshair placement just isn't there yet for Israel. עוד I feel יומיים like הפלייאוף. furthering coming אז up זה יכול להיות into the שהם tournament, מחר. into maybe the כן. second game here, הם מחר, or, אז אוקיי. I don't know, further into the Euro,
they're going to be looking like a better and a better team. They're going to be evolving, right? Yeah, Where definitely. I feel like Romania will be keeping constant Ah, with ouais. this aggressive playstyle, with this amazing אם way of יפסידו actually פה, going out of their way. עוד הרבה זמן עד and המשחק trying to הבא. find these retakes אנחנו and צריכים also לבדוק, the style of play that they just אני have צריך is לבדוק אם אני something יכול that will להמשיך את זה, keep כי constant. המשחק הבא, המשחק של האלימיניישן מתחיל רק that ב... is highly expected out of רק ב-4, this המשחק של tournament. הווינרס מתחיל But we have a ב-3. lot of teams that are going to show off a little bit of a spectacle, I would say. חכו, Because there יכול להיות are שישראל a lot of תנצח, מי יודע? strong teams playing at a top level right now. But focusing on those two teams that we have in front of us right now, I think the better form is shown by Romania in this first game. They're adapting very well to their context אני לא right מבין מה now, קרה, זה to טכניקל, their מה קורה פה? gaming context, and feeling רק רגע, all בזמן the הזה, pressure on אני רוצה their לשנות shoulders משהו, right now חכו because רגע. they're playing on their own turf. They're playing רגע. in Romania right now, and probably רגע. that is not a huge, let's say, not only advantage but also רגע. a bottleneck for them. However, רגע. we are seeing them as good as they can be right now, but I think Okay, something is בסדר. being cooked up in the Israeli team right now. I think למה something זה לא is עבד לי going לפני? to be brought onto the table right now because we've seen them coming back from 8-0, and the match is not בוא over נראה yet, קצת and צ'אט. the best of one צ'אט anything שלהם. can happen. Also, פינג ישראל I would אינטרנט, really love to see רגע this שנסקונקטד kind דיירקט, of this kind of Europe, competition huge in ping, a best of to three, middle and we're going to server. see that later on מה if הקשר? we're הם going בלם. to get to the elimination part of Yeah. this group stage. Yeah, not only the elimination, but also the decider. You know, Israel, I feel like they are actually trying to surprise us here. Israel a bit. is Maybe not- they're trying to go in for the Okay. low Not dogs. part of They were Europe. the most expected to win here, But- and as we're going to get in the but- game, maybe they're פה זה thinking, נעלם לי. okay, let's see, maybe But we we'll can gladly pull off a join big you in comeback, anything. kind of solidify our names here into the Euro. But מדברים על פינג. moving up into round number 19, it's still a 6-round differential, doubling the rounds, Romania over Israel. Now, שנייה רגע, advantage הכלבה שלי רוצה on להיכנס. offense and utility as well. צודקת. We still have Moda with that AWP, and only a Galil onto Edim. Not the best of guns, but still, it is good. It is decent. It's a rifle. I don't know how you feel about the Galil, but I feel like it's better than the FAMAS. So, Well, I don't actually like FAMAS, but nobody Neither do cares I. anyway, so we're just going to move on to the game right now and see precisely what's going on there. We're not seeing the same aggressive style that we've seen from Romania right now, but I'm curious to how they move into the game. And Modo. who else rather than Modo, right? To open up the round, GeoHype with the second. Let's see if they're going to get everything done on the B side. There's only 2 players there, but they're not the only ones taking up initiative. We're also seeing the עזרתי. bomb being dropped right now, but there comes הבאתי לעצמי גם the שוקולד. Israel Smack is there to כי cover למה the לא? tracks, washing down the sins of his teammates. Let's see if 3 versus 2 is going to prove the better opportunity for Romania. Have to be very careful. It's on Anarchez left in a 3v1. מורי מת. Still has What's that the matter? ability to work with, but now he's moving in back through connector. He knows that something is up into the B side, but he doesn't really know where the bomb is. And neither does Romania know where they want to send it. 20 seconds left, and it looks הולך it's gonna be pushed on over למקום with the הנכון. bomb. There we go. אוקיי, זה כבר נהיה מעניין. This טוב! guy, that is the round almost. 15 seconds left to play with. לא, He זהו, has to הוא צריך take לברוח. time, 'cause I don't feel צריך like לברוח. Snipe has enough time to actually be getting that bomb, or maybe he does. He has to be very fast about it. He knows where the enemy is. היי! Go down. Anarchez is going to be playing it aggressively. לא! And there he goes. Still getting the clutch. רק כזה He's קרוב. going to be getting the 13th round, and that was scary. That was getting my heart beating a bit here for Romania, right? Yeah, and I think Smek felt it as well. Yeah. But every pressure was alleviated once he had that kill. Well, he read the situation very good. He just acted on the spot, took his angle, got the kill, and got it done. He just went to win town really fast. But 13-6 right now. זה ניסיון באמת יפה של גיא. Going to be brought by the Israeli team right now. Not a lot of utility on their side of the inventory right now, but they're quick to react to anything that is going on. We also see the setup for them right now. Not a different one that we've been seeing. איפה הוא הרג אותו? Definitely the Romanian Ah, team as במין. well. Edem is the one that is going to open the round for them right now. But what else is going to come? We need to see a little bit more from the Israeli team, and Blue Phoenix delivers. Blue Phoenix is going to search for more right now. He's the most hyped player from their side, and more. יופי מורי. אוי, איזה כאפה. Coming היי! up, it is gonna be Blue Phoenix תרוץ, again תרוץ, with תרוץ, the תרוץ. again with the יופי. damage, again with the feelings of hurt. Geo high, 2v3 coming up into the A side.
There's gonna be Swifter as well, backing him. באתי להגיד, הוא יודע שהוא שם. Only left down the bomb. It's gonna have to be picked up and planted, and there we go, a minute left. תראו את טל. 40 seconds left to הוא לא פגע בו. taking Mestal. We'll have to wait for more to be coming up with this lurk around, but Geohype knows that something is up over there. טוב, Gets מורי. takes down nonetheless. And left in Israel's favor, it is gonna be Swifter here at 74 טוב, HP, טל. taken down, and another round goes in for Israel. They're few and far between, but they're impactful. Yeah. They judged the situation Official correctly. round. They just waited for that flank to come in, taken down one of the players. Swifter kind of panicked right there. He knew he had to take up on a duel because the flank was coming in. He didn't know what it was going to be from construction, from ramp, from behind. So quite a good situation being managed there by the Israeli team, and bringing one again for them. הוא כל הזמן מדבר עם הזאתי. Something that they really needed at this point. Indeed, it נראה לי was. לפחות. And now Israel, I feel like they're getting the confidence they're getting their confidence back just a bit, just a tad. You know, they're not fully expecting themselves to be able to go in and equal out Romania with no rounds being taken on over whatsoever by Romania. But I feel like they are trying to come out and mount back this comeback, because we're already in the terms of speaking about a comeback. Because right now Romania has such a big lead on over the enemy that there's not really that many chances where they can mess this הייתי מביא up, לעצמי עוד right? שוקולד. Of course, this is just the עוד מישהו pessimist שם. in me talking. זה על Of הסאב. course, there are things that can go wrong. There are things that will most likely go wrong in some of these rounds, but you never know. נו, גם לייק, There's חבר'ה. a 6-round difference between these two sides. אני And אוהב now in לייקים. round number 21, what we can see and what we can או, 20 לייקים, יפה, יפה. onto the side of Romania, a Deagle and a P250, and that's about it. Where do you think Wow. the drop side of those nades are מה going זה to be? היה? Swifter with Right. the first bomb apart from the nades that he has in his inventory, and they have already בצד gone השני over עכשיו, the map. הולכים I לבי. know what they're going to do right now because every sign shows towards צריך לזרוק את הנשק לדעתי. conclusion. But it's not going to be so. They're just going to pick their angles, pick their fights in order to build more space on the map. But there's only one. רואה There's אותו? only one that could stop them in רואה their אותו? tracks. יופי, Now בלו it seems פיניקס, to be וואו. Phoenix, a blue סוויפטר, Phoenix אבל position שושן with the בינתיים, two נותן kills. שמה... Swifter with the second one טילים to חשובים go מאוד. this round. Two of them being left לא, לא, לא behind. ייקח את זה, הוא לא CNN ייקח, אין doesn't סיכוי. get anything done with that זהו, Glock. הבומב נפלה. Nothing could be done against an AK. הם זרקו את הבומב? מה קרה? With the Glock. הבומב מגיע לשם. We've seen situations and different situations that so the AK trying to be saved right now by Swifter, and what a round for Israel. They're bringing two one after another, but the pistols have been proven to be not as effective as it was for the opposite side in the first that they got on the scoreboard right now. But definitely not the top situation for Romania right now. They need to solidify those rounds in order to get to 16. However, Israel is coming down to town with a really fast train. Yeah, they are. Yeah, they are. And I would have liked to see Swifter actually save away that AWP that he had under him right there into stairs. But he is going to be going in for the AK. Interesting choice. Swifter. But Moto has enough money to go all around, so he can buy up that. There is no worry about it. He probably called it out. He was like, nah, it's fine. But 13-8. And there have been quite a few changes coming up here for Israel. It is going to be 2 rounds in a row that they're winning. And they must be... למה מתי שמעבירים לזה, אז לא שומעים את המשחק כאילו. And they're looking on over at a different way to approach these לא אתם מדברים. games. Of course, Israel doesn't have all the answers that they need just. הם אחד מול השני. There are still a couple of rounds that they have כן, זה יכול להיות ממש to מצחיק. ultimately actually go into the trenches and actually win it. Because until it happens, they're just going to be struggling along with what Romania has to offer. And they're in just their hands right now. They're in Romania's hands completely, Israel, as the full buy is going to be going on along. Still, a Galil comes on from Geohype. I don't know how they're allocating these utilities, but they're not giving up AKs. And Geohype already falls down to 10 HP. Maybe a headshot through a wall. עכשיו יזרוק את כל הדברים שלו למישהו אחר לדעתי. 1 HP, yo. Along with his teammates down into stairs, it is going to be Israel on the uptake only. Really, Mestel to kind of hold it down as a anchor. We'll be having some of those flashes not be hitting anything. Though. Not see but he's being evaporated by all of those flashes. Can't see anything at all. Santa left out a white screen. אחוז 200 פלאשים. אוי, הוא ראה אותו. יופי מורי, איי איי איי, לא! יופי שושן, יופי אנרקז. איזה ראונד כאוס. יש להם עדיין שחקן עם 1 HP, לא משנה, אין להם שחקן עם 1 HP.
איי איי יואו מודו יופי יופי. Oh yeah, he's happy. He is very happy right איזה there. כאוס, מה זה? A rain of bullets right there to set things straight for Israel, and as fast as you could say, that Wow, happened, Spaz. it was a really The good Aloof. entry right there for the Romanian team. But I don't think the utility covered everything that it should have covered, because they were raining down from heaven. They were raining down from CD as well. They have just been spamming those smokes as well. Probably the positioning of the players was not as intuitive as the entries were. Maybe not, but still they definitely amounted to the אוי, counter יואו, mess. So בטוח שהוא now הולך they're להרוג trying to אותו. come up for the same buy that Israel came up with here onto that eco round where they actually managed to win with only deagles and a Tech 9 right here. Moto doesn't want to go for a deagle, wants to save up for that AWP, so smart choice coming in from him. But Romania already having lost Swifter and half HP onto Smek. It's definitely not looking to be there now, but you never know what's איי, gonna happen. איזה Still פלאש here, טוב זה but היה, Tonga אבל. take it back. Geo Hype and Smek already find a double kill and take down two very important players for Israel. Now it is going to be Anarkez, misses away the first flick, leaves himself down at half HP, and another two deagle shots coming fatal here. Moto already has that. למה שחר לא משחק שם? From his teammates Phoenix. שאלה טובה, For סטאטבוקס. an angle. And Anarkez is going to be dropped away a few utilities. Does he go in for the jump? It's a bit risky. הוא לא צריך ללכת על זה. It's a bit of a tough שלא ילך choice על זה. coming up here. Only pistols still left on Romania's side. יואו, איך הוא מפספס ככה? ראיתם כמה שוטים הוא פספס? יואו, בלו פיניקס. רגע, טרייד, יופי אנרקז. רק ג'יו אפ נשאר. אוי אוי. יואו, טוב אנרקז. הוא יספיק, הוא יספיק. Wow. It looked in the beginning that they turned up the finesse, but then they have really been struggling on the post-plant situations right now. I mean, everybody was rushing in order to get to the enemies faster. However, the Israeli team held their cool and actually were collective and definitely turned up the volume on the B side. However, talking about the post-plant situations of the Romanian team, definitely not the smartest of choices when it comes down to individual plays on the site right there. But they had inferiority on the inventory. The full armors were not there for them. Let's see if זה יהיה only ראונד מאוד Israel חשוב. is gonna get back. מאוד into מאוד this חשוב game, הראונד הזה. 13-13. אופי אנרקז? This is gonna be the only one that is going to get the kill right there, not being traded right now, and he's getting more aggressive. He gets a lot of confidence out of that. Let's see what he can get next. למרות שהם יקבלו הרבה... איך קוראים לזה? הם יקבלו הרבה לוז בונוס, כי הם הפסידו איזה 4 ראונדים ברצף, לא? But he has a lot of impact frags coming out of Anarkez, and I feel like most of these have been coming in from that AWP entryway that he has been trying out so far into. כמה מקבלים על לוז בונוס מקסימום? זה 4,000 ומשהו, לא? 5,000 כבר. לדעתי זה לא יותר מ-5,000. Don't have really that man advantage. Mestel is left at 5 HP, so I would like to kind of take him out of the situation, out of the equation, and say that this is a 3v3. But the smoke has simmered down that Molly, and now we're going to be seeing a bit of an advance coming in from the T side here. Romania trying to find a bit of an opening into A. Now the rotation's coming on through from CT. Geo Hype, let's see how do you push this one out. You do spot out. אוי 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 יואו, הם עדו בליינאפ. 3,400? Still gets a double himself, and Israel find the 11th round. They are very happy about this, and I would be as well. Definitely a lot of. למה כאן עושה ככה? אנחנו לא עושה ככה זה. A lot of voice out there coming from the Israeli team. למה לא ככה? כאילו, אם אתה רוצה לנקות, אז תעשה במכנסיים ככה. למה ככה? זה מוזר. You get things done. You take down everybody in a quite a similar situation in numbers, talking in numbers. הנה לוז בונוס, כן, 3,400. Still 2 rounds up ahead for Romania, but right now they need to get everything out of the bag in order to get things to 16 right now. They don't show a lot of strength in front of the defense of the Israeli team. However, they need to bring something in order to sustain the kind of effort that they have been building so far. Yeah, they have to be careful about what angle they're going to be approaching right here, just because of the fact that rounds are coming back up right here for them, and they're going in for that comeback that we were talking about from before, הם כותבים. and they're trying to make it a reality. עוד פעם עושה ככה. Romania is למה? now
desperately thinking, okay, what have we been doing wrong here? It's our T side, we've been aggressive, we've been also some passive sometimes, our retakes haven't been what they were on CT, but sure, we're not doing anything incorrect. And I feel like the only changes that are visible here is actually the entry frags, the starting out of actual leeway into sites. You know, you don't have that pressure, you don't have that aggressivity that you wanted from Romania. So what they've been doing so far in their game style as I've been watching them is יודעים שיש לי פיפה 22, אבל מעולם לא פתחתי אולטימייטים, עשיתי רק קרייר. זה נראה לי נורא לא כיף. אם אתם רוצים אפשר אחרי זה, כי אם ישראל מנצחת פה, לא, אם ישראל מנצחת פה אז בעצם ישר מתחיל המשחק השני לדעתי, אבל אם היא מפסידה פה יש לנו איזה שעה פלוס עד שיש עוד משחק. לא אם אנחנו רוצים להישאר בשידור או לא. אבל אנחנו תמיד לוקחים את האופציה שישראל מנצחת. This is probably the A game that we can see from Israel, but right now they need to get things done. They need to find those opportunities. They need to find the flows in the defense right now, and let's see if they're going to get it. Anarchist is going to be there with the op, just waiting and praying for somebody to come into his aim, but nothing is going to come down really easily right now. The steps are going to be heard. Information is going to be there. אנרכז, יופי אנרכז. זה כלים נהדרים. Again, Swifter kills from 3 different players in a row. רע להפסיד את הראונד הזה. ממש רע להפסיד את הראונד הזה. אוי אוי אוי. Is yet again left deja vu into a 1v3, gets taken down by Moto, and finally the first round in a for Romania is going to be a very impactful one. Yes, definitely. And it exactly was what we was talking about. They needed to find the upper hand as they did in the beginning of the game right now. But something tells me that the Israeli team has the proper answers in order to defend accordingly this time. Their aim is becoming more and more accurate in those individual duels, as I've been saying. But זה בא כי אין לי גם כסף עכשיו. And when he gets into his own rhythm, nothing can stop him. Exactly. I wanted to bring this up beforehand, but I הם לא רוצים לתת להם את הראונד ה-15. that Israel is קנו more of a team that is really individual oriented, whereas Romania is way more team oriented, right? Their teamwork has been going in really well here, at least at the beginning, you know, where you had the duos playing up, you had the double peaks coming out, you had a lot of just team play coming out from these sides. Now Israel is trying to do the same. They're getting used to each other a bit more, they're getting used to LAN, and those emotions have gone out, you know? You can really tell that they're in the zone and now they're playing a bit of יש שם וולבינג? as I like to call it. משהו כיוון? 1 AWP, and then the rest is just really out there trying to make him be the main man. בטוח שזה שחקן שמורי, זה מישהו מרומניה. הוא הולך לתת להם נייף. You called it correctly. A bunch of bodyguards just watching over that most precious item right now. But I think it's a huge difference, and to clarify things, want to bring clarity to what's going on. Definitely, Romania has been playing as a team for quite a while, and as you said, Israel is individual oriented right now. But let's see if they can make a really good team. They have shown it so far, and they're doing it again. But Adam is the one that is going to answer with 2 kills right there. He's being aggressive. The 3rd kill comes in right now. Let's see if they can get any other against pistols. Another for Swiffer. 2 double kill for him, and smack! What a flawless round for them. They've been taking everything out. I don't even have words. They came on through there, and I don't know how Adam even got Match those point kills through the smokes, right? לרומניה. Like you were looking on over, and 1 second The it best was of אחד. a black screen, you know, filled with smoke, and then the second הוורטיגו כמו שאפשר לראות. אם ישראל מפסידה, היא הולכת לשחק מול הקבוצה המפסידה במשחק הבא. יש את המשחק הזה, ואז יש את המשחק הבא. המשחק הבא התחיל? לדעתי הוא לא התחיל עדיין. לא, משחק של, איך קוראים להם? של נורווגיה מול... איך קוראים להם? נורווגיה מול מונטנגרו. לא, וואו. פשוט מלא זמן עד המשחק הבא שלהם. זה המשחק השני בבית של ישראל. אתם רואים? יש את המשחק הזה, ואז רק יש את האלימיניישן איך קוראים לזה? והווינרס מאץ'. Right. Yeah, of course, every team has to do this, and
I wouldn't really say that it's the same for Romania since they are a presented team from beforehand, right? It's one tap representing Romania, right? It's already a made-up team, so they have all that experience. They know what they're dealing with, and this אין is just כסף לישראל גם. it's just another tournament, right? It's פושט not דיגלים, necessarily them representing 5-7 the country more as it's them ב-MP9? representing לא their משנה, own אין MP9. team and knowing that they've got the advantage here already. Shrek is going to be finding that kill onto Blue Phoenix, and that's going to be a huge round difference. Just because of the fact with the man advantage, you only have Eagles to work with here, right? The hand cannons for the last possible round of the game, you know. It's 15-11, it's match point. And with this buy, I would kind of say that Israel are kind of throwing it away. As the nade is going to be hitting. אני הייתי בטוח שיפגע יותר האמת, כאילו ייתן יותר דמג'. תגידו, יש הבדל אם הנייד מתפוצץ כאילו לפניך או שהוא מתפוצץ בגב שלך? לא אמור להיות הבדל, נכון? כאילו מבחינת ה-HP. לא צריך אף פעם לשים לב לזה, האמת. Close to impossible, I'd say, to actually get this diffuse going down Ay, there, especially when Shush falls down. זהו. And now from CT, GG. have a three-man hold, and as they're pushing, the clock is ticking, and everybody's just falling down. What a round, what a מורו game. נשאר חי אחרון. My eyes coming in from Romania, as they're gonna be taking down more and taking down the round. איי. GG's, Stanza, GG's. Well, indeed, GG. It is amazing how clinical. וואלה, חבל האמת. Incubating the. וואלה, זה אווירה עצובה, כאילו... למה אווירה כזאת עצובה? איזה שיר אנחנו בכלל? חוג בשיר 18, מה? טוב. הסיטואציה היא כזאת, חבר'ה. ישראל הפסידה לרומניה. זה אומר שהיא יורדת לא פה. זאת אומרת שהיא יורדת ללוזר ברקט. לא לוזר ברקט, היא יורדת לאלימיניישן מאץ' שיתחיל, אמור להתחיל ב-4, שזה עוד שעה ו-20. עכשיו, צריך לבדוק מה עושים, אם אנחנו רוצים להמשיך את השידור. זה תלוי מאוד, כי את צריך לחכות, וואנטה בינתיים עולה לווינרס מאץ'. עכשיו יש את המשחק של נורווגיה מול מונטנגרו. שלום זוהר. זאת אומרת שיש לנו, בוא נגיד, אני מאמין שהם לא התחילו עכשיו. יש לנו נגיד שעתיים עד שהמשחק הבא של ישראל והוא בסט אוף 3. אז בואו ננסה ככה. אתם רוצים להיכנס לפיפה, להתחיל אולטימייטים? נראה לי ממש מגניב להיכנס לפיפה ולהתחיל אולטימייטים, כי לא עשיתי את זה עדיין. כאילו פיפה 22 בפלייסטיישן 5 נראה לי ממש מגניב. ואולי אחרי זה נחזור למשחק השני של ישראל, נראה איך יזרום. אופציה ב' זה לשחק פאבג'י, כי הורדתי פאבג'י וממש בא לי פאבג'י. אלה האופציות שיש. בינתיים נראה, האמת שאין לנו כל כך איפה לסייר, מה שנקרא. משחק של קלאוד 9 היום? לא, מחר. הוביט. וואלה, רק שתדעו שאני אוהד קלאוד 9. מי שלא יודע, אני אוהד קלאוד 9. זו, תגידי, את כל הזמן מחליפה משתמשים? לא מבין איך זה עובד. הוא כתב גלייב? תראו איך כתב גלייב. גלייב.
את מהמחשב. בוא נעשה לעשות משחק פאבג'י. בא לי פאבג'י, בוא נכנס לפאבג'י רגע. בא לי פאבג'י. עוד לא נכנסתי לזה, צריך להוריד את השטויות האלה. עוד פעם ככה. נו, מה יהיה? נכנס לפאבג'י? מה? נעביר לכאן, למה היה כתוב פה IP או משהו כזה, ואני לא יודע מה הוא רוצה. צריך לרדת לכאן. עוד לא פתחתי את המשחק דרך אגב. רק עוד לא נפתח. אני יכול להיכנס לפאבג'י? תראו. או, לא משנה. באתי להגיד שבוא נסגור את זה ונפיל, אבל לא משנה. וואו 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 וואו. בוא נעזור את המוזיקה רק. דרמטיות. למה זה ככה? וואלה, פעם שיחקתי פאבג'י, קניתי את המשחק הזה. למה זה אותו מתחיל? צור! לא? לקח לו הרבה זמן לטעון את זה. accept. מה אתם רוצים? תגידו, הם שינו ממש את המשחק כאילו? קודם כל הגדרות. סבבה. טוב. כן, אני אוהב את ההגדרות האלה. אופי של הגדרות. איך משנים את המוזיקה? ראיתי שיש אפשרות לשנות את המוזיקה. כאן? כן. כמובן מה שכולם שמים. איך אפשר שלא? משחק בחינם? עכשיו הוא בחינם לדעתי. מה זה טריינינג? פולוינג? מה? לא קוראים לי רובי קאקי. מה? מה הולך פה? ניכנס, לא יודע מה זה. בלואודינג סקרין יש לי 500 FPS. הופה. נו. זה איך משחקים? אומר לי איך זזים? מה? נו מה שעשיתי הרגע? למה יש טוטוריאל בכזה משחק כאילו? נו משחק. שם את זה לבד? לא יודעת, מגניב.
צריך לעשות? You can try different. אני רוצה את ה-AK. אם אני לוחץ אחד ככה, הסנסיטיביטי מציקה לי. קיבאנס, איפה זה? בקונטרולס? כן. בוא נוריד, בוא נעלה את זה ל-70. אז נוריד את זה. אוקיי. סבבה. נקסט. throwable. מטורף. נו? למה זה היה כל כך חזק? זה גם מציק לי. רגע. או כאן זה. זה פרי לוק בעצם. זהו, יאללה. מה עכשיו? כן, אני יודע. נו. נראה זו. פעולות בוסט אייטמס. איזה כבר. זה מאוד. מה? צריך לעשות להם פול. מדהים. איזה טוטוריאל מטורף. אסור לזוז בזמן שאתה עושה את זה? מדהים. מה עכשיו? למה אנחנו נכנס לפה? יכול לראות פה? אוקיי. איזה משחק מוזר זה. למה צריך לעשות את הטוטוריאל בשביל לשחק? כאילו אני לא יכול פשוט להתחיל? למה? אני רוצה פשוט להתחיל משחק. חבר'ה, מי שלא יודע מה קרה, אז ישראל הפסידה משחק ראשון ויורדת לאלימיניישן מאץ' שיהיה בשעה 4. אז אנחנו בינתיים משחקים קצת ונראה אם נמשיך את השידור הזה עד שעה 4, ומה שנקרא נחליט תוך כדי תנועה. לא הבנתי, שמעתי על מישהו. אני זוכר, זה בוודאות אני זוכר. יש כדורגל? לבעוט בכדור? כאילו. מגניב. טוב. גם את המפה הזאת אני זוכר. פוצ'ינקי, איפה ההוספיטול? אוי. לא, הסקול, סליחה. פריזן אני גם זוכר. יואו, איזה נוסטלגיה. אנחנו הולכים לסקול, תמיד היה שם יופי של לוט בסקול. סקול. איפה זה? זה היה פה, לא? זה. פוץ. אתם יודעים מה?
נלך לכאן. יש לזה קרוב יותר. גם פה יופי של קרבות. אני יכול לעשות ככה, לא ידעתי שאני יכול לעשות ככה. אוי אוי. עד למטה. אני מול בוטים עכשיו כאילו? איך זה עובד? למה יש פה דלק? זה חשוב. ניקח את זה, ניקח את זה גם. אוקיי, יופי של דבר. איזה וסט יש לי? של 2, אוקיי, ניקח את זה. זה ככה. זה טוב? כאילו הלייזר. זה גם נראה סבבה האמת. זה לבל 2, מה יש לי? זה כסתה, יש לי לבל 1. לא, נו. רדות. את הרדות לשים על זה דווקא. פה אין כלום. יש כאן. אופה, הולוגרפיק. אוי, הם יורים שם. זה חינם? נראה לי שכן, אני לא בטוח. לא עושים עכשיו דברים? זה כדאי לי לשים עכשיו כאלה דברים? אופה, כדורים. וואה. איפה הוא יורה? לא יכול להיכנס כאן? אני אכנס, לא נוצא לי כאן אבל. אופה. אומייגד, כמה רעש. כמה ככה הרבה רעש. זה בשקט. סקארל. בוא יותר טוב, וקר סקארל. אני צריך לדעת. לא יודע. זה חשוב. מה זה גם? לא יודע. רגע, אני יכול לבדוק. לבדוק, כאילו, רגע, אבל... אוקיי. הסקארל. לא יותר טוב. אייקי טוב יותר. עושים את האייקי אחר. זה. אנרג'י דרינק. אופה, זה טוב. זה ממש טוב, נשים את זה במקום זה, ואז את זה נשים במקום זה. אז יש לנו את זה ככה, ואת זה ככה, ויופי של דבר. מה זה? עוזר לי? מי שירה פה. מי שירה פה. הופה. שם. בוא ננסה לרדת אליו. רגע. רק אוהב לוט. עוד לייזר סייט. אני יכול לשים את זה לזה. לא, ואת זה אני יכול לשים את זה. לא, זה שם. צריך להרוג אותו, איפה הוא? פה? פה.
אומייגאד. משהו גם שם? הופה. ראיתי אותו. בבית. יפה מאוד. היה לו? את זה, תביא את זה. יאללה, נו, ניקח גם את זה. וזה יפה. רחוק ממני לדעתי. בוא נרוץ ליריות שם. נראה לי משחק עם בוטים, אז כאילו, מה כבר יכול להיות? מה זה? מה זה אפשרי? למה זה אפשרי בכלל? הופה, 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 הופה. מי יורים? היי, היי. איפה יורים בי? בי כאילו? איי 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 איי. גם משם יורים, רק רגע. עכשיו גם יורים לדעתי. אני יכול להשתמש במדקיט עכשיו? אוקיי. מאיפה הוא יורה בי? אופה, אני ראיתי אותך. רע מאוד. יש בפיינקילרס? כאילו. אנרג'י דרינק, איך אנרג'י דרינק עוזר לי? הוא מעלה לי את זה. שם אנשים, אני רק רוצה לקחת לו... איי! אומייגאד! איי! בואי נע. אומייגאד, איזה איים. נו? זה בוטים, מה יש לי לפחד מהם? אוי, לא, יש כזה יותר מגניב. קח לו את אלה, אז נשים קצת כאלה. לא גם? יש לך כזה, זה טוב. עושים כאלה. יש שם אנשים. להרוג אותם רגע. פאק. איפה הוא יורה? אני אומייגאד. אין לי בוסט אייטם.
לא היו פה יריות? נעלמו פתאום. לא היו פה אנשים. זה חשוב. אוקיי, אולי לא נעלה למטה. אני צריך לקחת עוד איזה. זה לא בן אדם. וזה כבר מת עוד שנייה, וגם זה כבר מת עוד שנייה. חדשים. ויאללה, איך להרוג אותם. גם לא בזון. אוי אוי. ברד זום. בסדר. אולי לא. שום אמת. יש להם 40 איש חיים. מה זה היה? שמעתי מישהו רץ. הולך לסקול, בטוח יש שם אנשים. יש מאחורה אנשים. נלך אחורה ואז נתקדם עם הזון מקסימום. נלך להרוג אותם רגע. אם מישהו מחפש את המשחק של ישראל מול רומניה, אז חשוב לי לעדכן שהמשחק הזה נגמר וישראל הפסידה, אז עכשיו יש עוד הרבה זמן עד המשחק הבא. זה בינתיים רגע. בינתיים בפאבג'י קצת. זה עדיין משחק מול בוטים. רק הוא מנסה נשקים בינתיים. קח את זה ונלך. אוי לא, אני בא. זהו, נראה לי אני מת. אוי זה רע. בבקשה לא.
למות בוודאות. זון. גד. אני אספיק? אני אספיק? כן, אני מספיק. אני בטוח שאני אמות לרד זון. מזה נשים רגע פיינקילרס. מה קורה, אספי? שנים לא ראיתי אותך. טוב, לא ראיתי אותך אף פעם, אבל כאילו, אתה יודע. אתה יודע על מה אני מדבר. את המקום הזה אני ממש זוכר. יפה, חשוב, אספי. מה זה הדגל הזה? אימא'לה. בוטים, אז אני לא כך... זה פשוט הפחיד אותי שהוא... פתאום ירה עליי. זה בברית המועצות. אין לי כדורים. יש כדורים. כדורים של זה, נכון? לא? אז מה הכדורים של זה? לא שזה הכדורים? לא. אני יכול לזרוק תכלס, אני מצות איתך. אני גם יכול לזרוק, וגם... טוב, זהו בינתיים. אין כדורים, אז נשתמש בזה. ממש. הופה, ראיתי אותך. עוד דקות נלכודות, תראו מה עשית על הגופה שלו. עשיתי, כולה ישבה כולה, מה קרה? למה אין לאף אחד כדורים לזה? כדורים לייר זה כאילו נדיר? להחליף נשק, מה זה הדבר הזה? זה הכדורים לייר שאני צריך. גם בקבק. מקום. תביא לי קצת מקום, לא? חשבתי שאני עם האיקי אז. זה קוראים בוטים?
8 חיים, זה כאילו נראה לי כולם מנצחים את המשחק הזה. ניסה עם זה, מה אכפת לנו? מריות הולכים שם. כי הם בוטים זה כל הרעיון. כי הם בוטים. לא יודע למה הם עושים משחק ראשון שאתה עם בוטים. לא רואה פה קרוב. רואה ממש פה של עייף. מפה. הגעתי בו. שמע, עוד אחד? יש איזה נשק מטורף. צריך לחזור לשם אבל. מה זה? אבל אין לי מושג אם אני יכול לשחות. פשוט אלך מסביב. יש שם עוד מישהו, זאת אחד שמת, כן. אז זה אפשרי לשנות לו כזה מוד. לא ידעתי. רוץ לבית שם. טוב, יש פה זה איש אחד לפחות. רציתי לבדוק אם זה עובד, אני יכול לראות בו, כאילו, להסתכל על בפני ושזה מכוון לאיפה שזה מכוון, כאילו. זה משנה, אני סתם לוקח אותו עוד בשביל הכיף עכשיו. איפה הוא? בוא נבדוק מה יש פה.
יואו, זה מול בוטים. הופה, זה אני אוהב. שים את זה ליופי. קח את זה, כדי שיהיה ככה יפה. P90. גם ככה. זה נראה. פו. רוצה לזרוק עליו נייד? אין לי ניידים? נו? נו? לא, אל תגידי לי שהוא כל פעם הולך עכשיו ואיזה. יופי. יפה מאוד, יפה מאוד. הצלחתי משחק מול בוטים עם 17 קילים. מה, נעשה עכשיו משחק רגיל? אם זה אפשרי. אם לא, אני נראה לי אסגור את השידור. יש עוד הרבה זמן לחכות. נבדוק מה קורה עם ישראל רגע. כאילו... נו. זה יופי. איזה יופי. אבל כאמרתם את זה לפני. עכשיו אני יכול לשחק רגיל. מה, נשים משחק אחד רגיל? מה זה casual מוד? casual? מה זה casual מוד? כאילו רגיל? מה, נעשה עוד משחק? נעשה אחד אחרון. אונליין ככה. ונסיים ככה את השידור. סך, לא הבנתי. יש לי אפצ'י. לא יוצא. מישהו עשה לי סאב, עכשיו אני רואה פה שקוראים לו בן אל. זה ממש מגניב. כמה זמן זה טוען? כמה זמן לוקח לו לטעון? אוי. לא שומעים את זה? כן? נו. בוא נראה בינתיים מה קורה עם ישראל.
עד שהוא איתן. הם רק ב9-8. ישראל עוד לא כתוב איזה משחק הם ישחקו. כמה זמן? 3-4 שנים. טוב, אני עושה ככה ונכנס מחדש. רגע, אז דרך זה כאילו? אובי, איפה זה? מה? בסדר. יאללה, נשים שוב. תגידו, האיכות טובה מתי שאני משחק בזה? אני פוגע מאוד באיכות. רק כזה. עוד לא מגיע חצי שעה עד שזה ייתן לי? הוא סבבה יופי? PUBG Studios. רוצים לבדוק אם אפשר לשנות שזה יהיה כאילו טוגל ולא... זה נותן לי אווירה של כל העבודות עם World War II. פתיחה הזאתי. Key guide. רוצה אבל להסתכל, אם אני עושה נגיד ימינה ושמאלה, איפה זה? איפה זה ה-E ו-Q? לא, זה לא כאן. לא כאן, לא כאן, לא כאן, לא כאן. לא כאן. לא כאן. לא. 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 זה צריך להיות למעלה נראה לי. איפה ה-E וה-Q? הנה E ו-Q. Kick left, אוקיי, זה קצת בעייתי אז. אני משנה את זה. Dash functions. play network, לא. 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 מה זה? הנה, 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 הנה. פיק. גוגל. יאללה, עכשיו אפשר להתחיל. עכשיו מצא ישר. הולך איתו לי עכשיו חצי שעה? לא. נהנים? מרביצים לי. טוב, בואו נעצור את המוזיקה. שיניתי בגדים. מה זה? קליי.
יאללה. אנחנו כמובן נוחתים פה. אנחנו נוחתים בגטקה. גטקה זה פה. כן. יאללה לגטקה. יש פה למטה. הבתים. רגע, אז לאיפה אני הולך? הולך לגטקה? זה כן גטקה, בסדר. תרד. יש לי פה עוד כמה אנשים. זה ביתי הולך. לא כבר נחל, טוב נו, אז נלך לכאן. אוי לא. אוי לא. עלה! יופי, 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 יופי. פחות יופי. אומייגאד. אני זוכר שפעם היינו משחקים את זה והיית חייב לסגור את הטוט כל הזמן. שלפשי. זה לא זמן. מה זה? יפה. לא נחליף את זה. נחליף את זה. לייזר, ניקח לייזר. אנחנו נשים את הלייזר. סתם לקחתי את הלייזר. אני יכול להוריד. לא עוזר לי. עוזי לא עוזר לי. מדקי, תחלה. אף אחד אבל. כאילו. הופה. יש פה משהו ששווה לי לרדת אליו בשבילו? לא. נמשיך. שם אנשים. בוא נראה אותו. רץ אחריו. למה לא יכול לעשות זום אין? צ'ק, נחליט את זה. מה זה? הופה. אימפורטנט. אלו, נחליף. מה זה? הופה. רעידות. מה זה? מישהו לא? פרסור זה לא עוזר לי. זרוק אותו.
אותך אני אזרוק אז. רגע. רד למטה. לא לקחתי את המדקיט הזאת? מלא. איפה הוא? איפה יורים בי? למטה איפשהו. איפה? איפה הוא? היה לי מקיפתי איכשהו. היי. לא, נבחצתי רצח עם מלא. טוב חבר'ה, אני נראה לי אסיים את השידור פה. אז תודה לכל מי שהיה. נתראה בשידור הבא נראה לי. רגע, אני רק אזכור איך עושים את זה, חכו רגע. רגע. טוב. יאללה. ביי לכם. אוי רגע, זה. מה? ככה. ביי ביי.